אחד הקטעים המפורסמים בהגדה הוא הפזמון דיינו. בפזמון מונים את החסדים הגדולים שאלוקים עשה איתנו, ומודים לו על כל הניסים והנפלאות שעשה לנו. אנחנו שמחים בכך שאלוקים הוציא אותנו ממצרים, אפילו אם לא היה עושה במצרים שפטים ומכות. מוכירים לו תודה שהרג את בכורי מצרים, אפילו אם לא היה נותן לנו את הרכוש גדול שלהם. וכך בשאר הניסים מודים לו על כל נס בפני עצמו. באמצע הפזמון מופיע המשפט הבא: אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה, דיינו. ההגעה להר סיני היא מספיק חשובה עבורנו לומר תודה, אפילו אם לא קיבלנו את התורה. האם המשפט הזה בפזמון הגיוני? תארו לעצמכם אדם שמזמין את חברו לצאת איתו למסעדה. לאחר שהגיעו למסעדה, החבר מתיישב על הכיסא במסעדה ומחכה לאוכל. ואז האדם המזמין מודיע לו בחיוך: יופי, הגענו למסעדה בשעה טובה, עכשיו אפשר לחזור הביתה. מה המטרה של ההליכה למסעדה אם לא מתיישבים לאכול ולפטפט? מה התועלת בהגעה להר סיני אם לא מקבלים את התורה? התורה מתארת את החנייה של עם ישראל בהר סיני במילים: ויבואו מדבר סיני ויחן שם ישראל נגד ההר. התורה משתמשת בחנייה בלשון יחיד, ויחן שם ישראל. מפרש על כך רש"י: כאיש אחד בלב אחד. כשעם ישראל הגיע להר סיני, הוא הגיע כאיש אחד באחדות עצומה. על זה אנחנו שרים: אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה, דיינו. קירוב הלבבות והאחדות של עם ישראל הוא כל כך חשוב שרק בשבילו היה שווה לבוא להר סיני. מדי שנה כולנו יושבים יחד בליל הסדר, כל הסוגים בעם ישראל, החכם והרשע, התם ושאינו יודע לשאול. זאת הזדמנות בשבילנו לזכור שאנחנו אומנם שונים אחד מהשני, אבל כולנו עם אחד, משפחה אחת, כאיש אחד בלב אחד. שבת שלום וחג שמח.